שגר גביל, הנה לנה אנגלוויל, והיום אני ביחד עם רוסייה ים תיכוני. שלום! היום אנחנו נעשה משהו מיוחד. כן, אנחנו נשיר, ואנחנו לא סתם נשיר, אנחנו נעשה שירים הפוך, מסוף להתחלה. כן. על כביש החוף. טוב, אני מוכנה. הנה, אני שמתי פה כדי לא לשמוע מה היא שרה. יאללה. כלוך השיפה. על כביש החוף. רוב השיער מושך את הנוף. ריח מהקורה. קורה. אין מה לעשות איתה. מוכנה? לא. ותחפושת על המנט. עוד פעם, רגע, תקשיבי טוב. על הפוסה על המנט. אין מה לעשות איתה! אין מה לעשות איתה, היא רק רוצה לרקוד. הנה את אומרת שהכל היה סתם. הצאילוגה אשרין מיילי. מיילי? נו? לא היה סתם? לא היה סתם? כן! הנה את אומרת, הנה את אומרת, הנה את אומרת שהכל היה סתם. טוב, נלך על הקלאסיקה. נגן, נגנה. ההתחלה הייתה כמו בליין קינג. לא, כל כך לא. גנגה. אינן, אינן. מה נהיה? זה שיר שלי, זוהר ארגוב. לא, זה אני. נגן, נגנה. לכל צליליך, את שרת את זה כל פעם, נכון. החלום. קחי את הכובע. שנייה, אני אחזיר לך. ויבה לה דיבה. תכלס, סליחה, אני מחשת. כאילו כל העולם יודע את זה. אבי תל אביב. ויבה ויקטוריה, אפרודיטה. מהמם. לקה. מפה. בואי. תל אביב, יא חביבי, תל אביב. נשיר. נשיר. מוכנה? כן. לידי גגה? ויבה לטידבי, ויבה ל... נכון, תל אביב! תל אביב, יא חביבי, תל אביב. תסתכל כמה לירדים מסביב. עושים לי וואי וואי בלילה. וואי וואי! סחטיין את תל אביב. טוב, יש לנו עוד מעט פסח. מה נשתנה הלילה הזה? מזל לי עליו בעוד שינה. מזל לי עליו בעוד שינה. אבא בא לעיר זה. את מכירה את זה! את מכירה את זה ממש! מה נשתנה הלילה הזה? וכל הלילות! פופה פופה פה. לא נדמה לי. אם את מכירה, בואי נעשה. הפו הופה הפו. נראה לי תחזרי על זה עוד פעם. הפו הפו. יש לי הרגשה
שאת עשית שיר שאני רציתי לעשות לך עכשיו אחרי זה. הופה, הופה, איך כולם אומרים פה בריו? הופה, הופה. אז גנבתי ממחשב? זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות. גם אני זזה. אני יודעת מה אני אשאיר לך. רוצה אני להיות גיבור. יש. אני לא בטוחה שאת מכירה את זה, אבל כל מי שהיה לו ילדות בארץ... לא היה לי. לא ילדות בכלל! יאללה, תלכי על זה. זהו? נורבידוי סנדות. ניברון. דומה? דומה מוזיקה, אבל לא מילים. תנסי עוד פעם. רומי דולי מיסנות נסתות. רוצה אני להיות גיבור. יואו, זה הפוקימון. אני שבעולם. איך נזכרת פוקימונים? לא. לא, שלי פה. אבל לא שאלנו. פוקימון! מה שהיא אומרת. טוב, נלך על האקטואליה. גשם גשם מטפטף. פתאום הוא יחזיר לי עכשיו על פוקימון, אה? משהו כזה, משהו בסגנון. מוכנה? כן. התחלתי משק לשק. גשם גשם מטפטף. גשם גשם איזה כיף. עכשיו על כל בן אדם אתה שירי גשם מטפטף. לגמרי. יפה אבל, יפה. וזה הסרטון, ויש לנו הפתעה בשבילכם. תצטרכו לנחש מה זה השיר הזה ולכתוב פה לנו בתגובות. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לנו לייק. אל תשכחו להירשם לערוצים שלנו, תיכנסו לערוץ רוסייה ים תיכונית, זה ממש מצחיק. וכמובן, לנה אנג'לוויל, איך לא? נו, אתם כולם מכירים אותה. גם תלחצו על הפעמון כדי לקבל התראות חדשות, ואנחנו נתראה בפרק הבא. ביי ביי.